זה נותן לי את האנרגיה לכל השבוע. זה רוח, נשמה. אני ממש מרגישה זכות להיות חלק מהדבר הזה. בית המדרש הקהילתי הוא נולד מחלומות, כלומר, משאיפות, מהרגשה שצריך להקים מקום של תורה. אני מרגישה שזה היום שאני הכי מתמלאת בו בשבוע. אני גם השתניתי בעקבות השיעורים האלה, ואני שמחה על כך. כיף לי לבוא לתלמוד תורה. התורה, כמו שאנחנו לומדים בבית המדרש, היא תורה שמאירה את החיים. היא מבקשת לומר כן לחיים. אנשים כאן עובדים, יוצרים, עושים, ובאים לקחת אוצר של תורה לדרך. אני עובד בכפר נוער, ולפעמים בעזרת השיעורים, אני יודע איך להעביר את החומר לתלמידים. אני יוצא ממש משיעורים, ממש עם סוג כזה של התרגשות, שנחשפתי לזה משהו חדש, או איזשהו עומק שאולי לא חשבתי עליו אף פעם. ידוע שבמוצאי שבת הולכים לתורה נוער. יש שיעורים נורא נורא מעניינים שתופסים אותי, וממש, אני ממש נהנית לבוא. את בית המדרש שומעים בכל מקום. וודאי מאז שהאינטרנט נכנס לתמונה, אז הגבולות הם אינסופיים, גבולות הארץ וגבולות העולם. בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא. כל כך אוהבים את בית המדרש הקהילתי בכפר סבא, כל כך מודים על הרעיון הגאוני הזה שרץ כבר כמה שנים של הלימוד הזה של 10:10. אנחנו מתגוררים בצפון מדינת אילינוי בארצות הברית. ההתמדה, ההשקעה היומיומית של ליאור להנגיש את היהדות ליהודים, זה לא מובן מאליו. לפני 6 שנים הצטרף לפעילות הענפה של בית המדרש הקהילתי בכפר סבא, הגרעין התורני. אנחנו בבית המדרש מחפשים את הביחד, מחפשים את הנקודה שתחבר את כולם. זכינו להיות במפגשים ובהתוועדויות שונות שהיו עם אנשים באמת ממגזרים שונים, מרקעים שונים, ויש פה תחושה של מין אחדות כזאת ומתיקות של תורה ושל ביחד. אנחנו מזמינים אתכם להיות שותפים, שותפים לדבר המופלא הזה שנקרא בית המדרש, לקחת חלק, להיות איתנו, זה לא שלנו, זה של כולם. שלום לכולם. היום אנחנו נלמד את האשמתה בליקוטי מוהר"ן. האשמתה נמצאת לפני תורת א' תניאנה. ליקוטי מוהר"ן מחולק לשני חלקים, חלק א' וחלק ב', וההשמטה נמצאת לפני תורה א' בחלק השני, לפני א' תניאנה, ליקוטי תניאנה, יש שם ההשמטה. למה זה בא דווקא בהשמטה? יש לזה כל מיני סברות, לא ניכנס לזה. אולי שאי אפשר ללמוד ליקוטי מוהר"ן אם אתה לא בבחינה של ההשמטה, ועל זה נלמד היום. אומר רבי נחמן, כתוב ביחזקאל, אחד היה אברהם. עם ישראל בא ליחזקאל ואמר לו, אחד היה אברהם וירש את הארץ. אנו רבים, לנו ניתנה הארץ למורשה. לפעמים בן אדם אומר משהו, והוא חושב שמה שהוא אומר זה לטובתו, ולפעמים זה כמו בשבק, עדיף לך לשתוק, כי כל מה שתגיד זה רק יהיה לרעתך. עם ישראל באו ליחזקאל ואמרו לו, שבעצם אברהם אבינו היה אחד, ולכן הוא ירש את הארץ. אז אם אברהם אבינו היה אחד וירש את הארץ, אז קל וחומר שאנחנו רבים, לנו מגיע הארץ למורשה, כן? אם אנחנו רבים, אז עוד יותר, אם הוא היה אחד. אבל הם לא הבינו שמה שהם אמרו, אחד היה אברהם וירש את הארץ, זה הנקודה שבגללה באמת הוא ירש את הארץ, בגלל שהוא היה אחד, וזה הנקודה שרבנו הולך לדבר עליה. כאן, בשיעור של היום,
על הנקודה של אחד היה אברהם, נקודה מאוד מאוד חשובה, שיכול להיות שאי אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא, ואי אפשר לעבוד את כל ליקוטי מוהר"ן, ואי אפשר לעשות כלום אם אתה לא בבחינה של אחד היה אברהם, שזה מה שרבי נחמן יתחיל כאן היום. אומר רבי נחמן, אחד היה אברהם, שאברהם עבד השם רק על ידי שהיה אחד, שחשב בדעתו שהוא רק יחידי בעולם, ולא הסתכל כלל על בני העולם ששרים מאחרי השם ומונעים אותו. לצערנו הרב, אנחנו מאוד מאוד מושפעים חברתית. כמעט כל בן אדם מושפע חברתית. מה הכוונה מושפע חברתית? מה החברה תגיד אליו? לפי איך שהחברה מתייחסת אליו, ככה בן אדם בעצם מתייחס למציאות, מתייחס לעצמו, לפי מה שיגידו עליי, ככה אני בעצם מתנהג, ככה אני מתלבש, ככה אני בעצם עושה, מכתיבים לי עיצוב דעת קהל, כמו שאומרים. אפשר להכתיב לבן אדם מה הוא יחשוב, מה הוא ילבש, איזה דברים הוא יגיד, כן, מתי הוא ירגיש בנוח, מתי הוא ירגיש לא בנוח. אחת הנקודות, שאם בן אדם רוצה לתקן את עצמו, הוא חייב להודות. זאת אומרת, תשאל בן אדם, אתה מושפע חברתית? מה פתאום, אני לא מושפע חברתית. עכשיו, אם בן אדם הוא באמת לא מושפע חברתית, כמו שהוא אומר, אז ניחה. אבל הסברה היא שכמעט 99% מהאנשים בעצם מושפעים חברתית. זה כמו שאנשים יגידו לך, שמה, אני לא מאמין בעין הרע. זה שאתה לא מאמין בעין הרע, זה לא אומר שאתה באמת לא מאמין בעין הרע. כי אנחנו יכולים להגיד הרבה דברים. זה לא אומר שזה באמת ככה. כדי לא להאמין בעין הרע, זאת אומרת שיש לך אמונה בקדוש ברוך הוא לגמרי, לגמרי, ורק על ידי כך אתה בעצם לא מאמין בעין הרע. רבי מאיר אומר בגמרא, שרוב האנשים שהוא ראה בבית קברות, הוא עבר על בית קברות, וראה שרובם מתים מעין הרע. זאת אומרת, זה שבן אדם אומר משהו, זה לא תמיד מה שבאמת עובר לו בפנים. אנחנו יכולים להגיד הרבה פעמים, גם אני אפס, אני כלום, אז מה אם אמרת? זה שאמרת שאתה אפס וכלום, זה אומר שאתה באמת ככה. כשאברהם אבינו אמר ואנוכי אפר ואפר, והתורה כתבה עליו ואנוכי אפר ואפר, סימן שזה באמת ככה. אבל לא תמיד מה שאנחנו אומרים על עצמנו, שאנחנו כאלה אפסים, או שאנחנו כלום, אנחנו באמת כלום בעיני עצמנו, לא בדיוק ככה. אז אותו דבר גם לגבי ההשפעה החברתית. אנחנו יודעים שבן אדם שנמצא בפייסבוק או ברשתות החברתיות, הוא מחפש המון לייקים, מה יגידו עליי, איך יגידו עליי, איך יגיבו כלפיי, ולפי זה בעצם אני מתנהג. הרבה סלבים, הרבה זמרים, הרבה אומנים נמצאים מאוד מאוד במקום הזה, לפי התגובות של הקהל, ככה בעצם מתנהגים. וזה הכלל מאוד גדול, שאם בן אדם לא מודה שהוא כזה והוא מושפע חברתית, כן, אז בעצם אין מה לתקן. לפעמים הייתי צריך להעביר, הזמינו אותי להעביר, כמו שאומרים, לחברה יבט, לחבר'ה בתנועות נוער, להעביר להם שיחה. ואני שואל שמה, אני שואל את הבנות, אתם מושפעות חברתית? אז משמה פתאום, אנחנו לא מושפעות חברתית, אנחנו עושים מה שאנחנו רוצים. אז אני שואל אותם שאלה מאוד פשוטה, אני שואל אותם, אני אומר להם, תגידו, או תגידי, אם היית קונה סמלה מאוד מאוד יפה, ואת מאוד אוהבת אותה, והיית מגיעה כבר בשבת עם הסמלה הזאת, האם את תגיע גם בשבת הבאה עם אותה סמלה, למרות שאת מאוד אוהבת אותה? לא, מה פתאום, אוקיי. היא לא, למה? כי אני לא רוצה ללבוש אותה עוד פעם, כי בעצם כבר לבשתי אותה ולא נוח לי. ואז אני שואל אותה, תגידי, ואם היית הולכת למקום אחר, לחברה שלך שגרה בעיר אחרת, שבת אחרי ששבה לבשת כבר את השמלה הזאת, האם את מוכנה ללבוש את זה שמה? כן, למה? כי שמה עוד לא ראו אותך עם אותה שמלה. זאת אומרת שאנחנו מאוד מאוד מושפעים חברתית, מה יגידו עלינו ואיך יסתכלו, למרות שאנחנו אוהבים מאוד דבר, מה יגידו שאנחנו לבשנו את אותה שמלה עוד פעם, שעשינו את אותו דבר, אוקיי, אנחנו מאוד מסתכלים מה יגידו עלינו. וזה דבר שמאוד מאוד משפיע עלינו. וסופר שפעם הרבי מקוצק אמר לאחד התלמידים שלו, השם ירחם עליך. אז הוא אמר לו, כבוד הרב, מה עשיתי? אז הוא אמר לו, לא עשית מה שאתה צריך לעשות. וגם אתה לא עושה את מה שהחברים שלך חושבים שאתה צריך לעשות. אז הוא אמר לו, אז את מה אני עושה? אז הוא אמר לו, אתה עושה את מה שאתה חושב שהם חושבים שאתה צריך לעשות. אנחנו מסתכלים, אומרים, רגע, מה הם חושבים עליי? אני חושב ואני מדמיין מה הם מדמיינים עליי, ולפי כך אני פועל. זאת אומרת, הוא אמר לו, באמת השם ירחם עליך, אז באמת השם ירחם עלינו, שאי אפשר, אומר רבי נחמן,
שאברהם עבד השם רק על ידי שהיה אחד, שחשב בדעתו שהוא רק יחידי בעולם, ולא הסתכל כלל על בני העולם ששרים מאחרי השם ומונעים אותו. כן, זאת אומרת, אברהם אבינו, וככה רבי נחמן רוצה להגיד, שאי אפשר בעצם לקנוס לעבודת השם, אם אתה לא בבחינת אחד היה אברהם. זאת אומרת שאתה בא ואומר מה אני רוצה. וזה אחד הכללים המאוד מאוד גדולים, בעצם להיכנס לעבודת השם, זה הנקודה שבן אדם חייב להיות אחד. זאת אומרת, חייב להתבודד. אין עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. בן אדם כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא, הוא לא יכול להיות כל הזמן מעורב עם הבריאות, למרות שצריך להיות מעורב עם הבריאות, ותכף נדבר על זה. אבל כדי לבנות את עצמך, אתה חייב להיות באיזשהו מקום מנותק מהמציאות, כדי לחזור למציאות לפי מה שאתה רוצה. כי אם בן אדם מחובר מאוד מאוד למציאות, ונמצא כל הזמן בחברה, אז ברור שהחברה הזאת תשפיע עליו, כן? ותיקח אותו לאיפה שהיא רוצה. אממה, הכי טוב בן אדם יגיד, שמה? אז הכי טוב להיות בחברה טובה, הכי טוב להיות בחברה תורנית, בחברה קדושה, להיות שמה, ותמיד אני אהיה מושפע מהחברה הזאת. אז זה נכון, עדיף שבן אדם יהיה במקום תורני, ושמה בעצם ישפיע עליו לטובה, מאשר יהיה בחברה לא טובה. נכון, אבל מה יקרה אם אותו בן אדם יצטרך לעזוב את החברה הזאת? מה יקרה אם באותו בן אדם, כמו שקרה לנו, פתאום נהיה קורונה, כל אחד היה צריך להיות לבד, ואנחנו יודעים שהרבה ישיבות דיברו על זה שבעצם היה נזק מאוד מאוד לתלמידים מתקופת הקורונה. יש נשירה בישיבות בכל מיני ישיבות, מכל מיני סוגים, יש כאלה שבעצם יידרדרו, למה זה הגיע? מאיפה הגיעה הנקודה הזאת בעצם שיש הידרדרות מאז הקורונה? כי מה שקרה, אותם תלמידים בעצם היו באווירה תורנית, והם יכולים להיות באווירה תורנית המון המון שנים. עכשיו, זה שאתה נמצא באווירה תורנית המון המון שנים, זה לא אומר שאתה בעצם כזה. אז מה אני? אני זומבי, אני זורם, אני זורם אחרי החברה. עכשיו, אם כולם הולכים נכנסים לבית מדרש, אז גם אני נכנס לבית מדרש. כולם קמים לתפילה, אז גם אני קם לתפילה. כולם נכנסים לשיעורים, גם אני נכנס לשיעורים. כולם הולכים ללמוד תורה, גם אני הולך ללמוד תורה. זאת אומרת, שאתה זורם כמו כולם, ואתה בטוח שזה מה שאתה. אבל זה לא בטוח שזה מה שאתה. למה? כי אף פעם לא לקחת את עצמך לצד, לא התבודדת, אין עם לבדד ישכון, לא היית לבד, לא היית אחד, ושאלת מה אני רוצה. זאת אומרת, איזה דרך אני בוחר. זה אחד הבעיות, כי אתה זרמת עם כולם, אז מה קורה? אז כשיש אווירה תורה וכולי, אז אתה זורם לדרך הטובה. אבל ברגע שאין את האווירה הזאת, יש אווירה אחרת, יש אווירה של הפקרות, יש אווירה שפתאום קורונה ואין לי אף אחד סביבי, לאט לאט אני מדרדר יותר. אבל מה היה קורה אם בן אדם היה לוקח את עצמו לבד, כל יום היה מתבודד איזה שעה, והיה שואל את עצמו מה אני רוצה. זה לא אומר שעכשיו אני שם, אבל מה אני רוצה? איך הייתי רוצה לראות את עצמי? אוקיי, הייתי רוצה לראות את עצמי לומד תורה, הייתי רוצה לראות את עצמי גומל חסדים, הייתי רוצה לראות את הבית שלי יותר חי, יותר שמח. אוקיי, מה אני רוצה? רבי נחמן אומר שהעיקר זה הרצון, עיקר העבודה שבן אדם צריך לעבוד ושמה להשקיע את עיקר מהמצב, זה בעצם ברצון. כי ידוע שרצון זה אותיות צינור. ברגע שאתה רוצה, אז נפתח מפה פתח. רק הנקודה היא שבן אדם לא רוצה, אלא הוא לא מעורר, אין הערת הרצון, יש תזרימה עם כולם. אוקיי, אני, כולם זורמים, אז גם אני זורם עם כולם, ובטוח שזה אני. בן אדם בטוח שזה הוא. אבל אי אפשר לעבוד את השם רק על ידי בעצם שאתה בבחינת אחד. אני יחידי בעולם. מה זה יחידי בעולם? אין אף אחד. כן? יחידי בעולם, זהו. רק אני בעצם נמצא פה, אחד, יחיד ומיוחד. ככה כתוב אצל הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הנקודה הזאת היא בעצם של האחדות, להיות אחד, בעצם ששייך עם כולם. זאת אומרת, יש אחד ועוד אחד שווה שניים, יש אחד ועוד אחד שווה שלוש. מה הכוונה? אחד ועוד אחד שווה שלוש, יש את האופי שלי, יש את האופי של אשתי, האופי של הבן זוג שלי, כל אחד יש את האופי שלו, וביחד אנחנו מרכיבים אופי שלישי. זה אחד ועוד אחד שווה שלוש. אבל כדי שכל אחד יביא את מה שהוא, חייב להיות יחידי. כן, יחידי הכוונה, אני מיוחד, בנקודה בעצם, בנקודה שלי.
באופי שלי. אבל כדי להיות ככה ולא בעצם להיות מה שנקרא עם כולם, ואז בעצם מה שגורם שאתה בעצם הופך להיות חלק מהם, ולא אתה הופך להיות מי שאתה. כדי שבן אדם יוכל להיות משפיע, כדי שבן אדם יוכל לכוון ובעצם להוביל, ושהמציאות תובל על ידו, ולא שהוא יובל על ידי המציאות, זה רק אם בן אדם יכול לקחת את עצמו בידיים לבד, ולהישאר לבד, ולהגיד, שמע, אני נמצא לבד, כדי בעצם לבנות את עצמי. כדי לבנות את עצמי, כדי לדעת מה אני רוצה, מה הדעות שלי, איך הייתי רוצה את הבית שלי, איך רוצה להיות את עצמי, וכל יום להתבודד, וכל יום להגיע להתעצמות יותר, וזה גם עצמאי, כן, התעצמות יותר עם הנקודה של מה שאני רוצה, וזה הדעות שלי, וככה אני חושב, וככה אני בעצם רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אחרת, אתה הופך להיות כמו פלסטלינה. זאת אומרת, כל אחד מעצב אותך כמו שהוא רוצה, ואתה בעצם בן אדם מתעצבן מאוד. על מה אתה מתעצבן? הוא עשה לי ככה, הוא עשה לי ככה. למה אנחנו מתעצבנים? אנחנו מתעצבנים עליהם? לא, אנחנו מתעצבנים על זה שאין לנו עמוד שדרה. שכל אחד בעצם עושה איתנו מה שהוא רוצה, ואנחנו מאוד מתעצבנים שכביכול לא שואלים אותנו מה אנחנו רוצים. למה לא שואלים אותנו? כי אנחנו בעצם לא בנינו את עצמנו. יש בדיחה שמספרים שזוג אחרי החתונה יצא לירח דבש. אז הבעל והאישה עלו על חמור. עלו על חמור ורחבו. הגיע בן אדם ואמר, תראה מה זה. גם הבעל וגם על האישה על החמור. לא מתביישים? אז ירדו שניהם מהחמור והלכו ברגל, וגם החמור הלך ברגל. הגיע בן אדם שני ואמר, לא יאמן. יש להם חמור ושלושתם הולכים ברגל. טוב, אז האישה עלתה על החמור והבעל הלך ברגל. הגיע בן אדם שלישי, ובא ואמר, תראה מה זה, מה קורה פה? הבעל, הוא כביכול אמור להיות הגבר והאישה על החמור? התהפכו, הבעל עלה על החמור והאישה המשיכה ללכת ברגל. בא בן אדם רביעי ואמר, מה קורה פה, תראה מה זה? לא מתחשב באשתו, איזה בעל מגעיל כל כך, הוא עולה, הוא יושב על החמור ונותן לאשתו ללכת ברגל, הוא לא מתבייש? בסוף מה שהם עשו, שניהם לקחו את החמור עליהם והלכו. זאת אומרת, אנחנו כל כך מושפעים ממה שיגידו עלינו, שאנחנו בעצם כאילו עושים את מה שאחרים עושים, בסוף אנחנו אוכלים את הלב, אנחנו מתעצבנים. למה? כי אנחנו בעצם לא עושים את מה שאנחנו רוצים לעשות. חייב שבן אדם, כדי לבנות את עצמך, חייב להיות את הנקודה בעצם שאני מתבודד עם עצמי, אני נמצא עם עצמי, אני עובד את השם רק על ידי שאני אחד בעולם. לא מסתכל עכשיו על אף אחד מה הם עושים ומה הם עושים. אני מסתכל, אני בונה את עצמי. למה בן אדם מאוד מאוד מושפע חברתית? למה אתה יש את ההשפעה החברתית? כי ההשפעה החברתית בעצם מגיעה מהנקודה שבן אדם מרגיש, שמע, אין לי מעצמי כלום. אני לא שווה כלום, אין לי כלום. כיוון שאין לי כלום, אז אני מאוד מושפע מה שהחברה תגיד לי, אז ככה אני מתנהג, כי אין לי כלום, מדמיין שאין לו כלום. לכן, הרבה פעמים כשבן אדם מגיע הביתה והוא לבד, הוא חייב להפעיל איזה מכשיר חשמלי, כן? הוא חייב לשים איזה דיסק, הוא חייב לשים איזה יוטיוב, הוא חייב להיכנס למחשב, הוא חייב לשמוע רדיו, הוא חייב לשלוח הודעות, הוא חייב להתקשר. מה יקרה עם בן אדם? יגיד, שמע, היום אני לא מפעיל שום דבר. כלום. לא מפעיל מחשב, לא מפעיל מוזיקה, לא ניגש לפלאפון, לא ניגש לפייסבוק, לא נכנס ליוטיוב, לא נכנס לשום דבר, לא יודע מה, טיקטוק, לא יודע דברים, אינסטגרם, כל הדברים, לא נכנס לכלום. אני עכשיו יושב עם עצמי, וואו, יש פחד. למה יש פחד? כי אין כלום. מה, נפגוש את עצמי? אני אלך לעצמי ואני אפגוש ואני ידע כאילו בעצם שאין שם כלום? לא. כשאתה בעצם תפגוש את עצמך, תתחיל לשאול מה אתה רוצה. איך היית רוצה לראות את עצמך? יותר שמח, יותר פעיל, יותר קדוש, יותר לומד. מה? לא יודע, כל אחד והנקודה שלו, איך היית רוצה בעצם לראות את עצמך? זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, לך לאיפה? לך לך. לך לעצמך. לך למי שאתה. אל תהיה זומבי כמו כולם ותזרום אחרי כולם. עכשיו תראו, לפני פרשת בראשית, סוף פרשת בראשית, כתוב שם על נמרוד, והוא היה גיבור צייד לפני השם. האם זה למעליותה או לגריאותה? מצד אחד זה לגריאותה, והוא היה גיבור צייד לפני השם, שהנקודה הזאת בעצם גיבור צייד לפני השם, הוא קוראים לו נמרוד, הוא מרד. הוא מרד בהקדוש ברוך הוא. אז איזה נקודה של מעליותה הייתה פה? הנקודה של מעליותה שהייתה פה, בעצם זה הנקודה שהוא לא היה זומבי כמו כולם, שלא כולם בעצם הלכו בעדר שעבדו את השם, הוא בא ואמר יש לי אופי, אלא מה? הוא לקח את האופי הזה למקום השלילי, על מנת למרוד בקדוש ברוך הוא,
הקדוש ברוך הוא בא לאברהם ואומר לו, אתה תלך לעצמך למי שאתה באמת. ואברהם אבינו לקח את זה בעצם לנקודה הטובה, לטוב שבנו. לכן, הרבה פעמים, בן אדם מרגיש, מה, לא סופרים אותי. כי אנחנו מרגישים את ההרגשה הזאת, מה, לא סופרים אותי. וגם בבן אדם, וגם בציבור לפעמים, בן אדם, ציבור מסוים, מרגיש, מה, לא סופרים אותנו. והשאלה היא אמיתית פה, אתה מרגיש שלא סופרים אותך? אז אני אשאל אותך שאלה, ואתה סופר את עצמך? ואתה נמצא בנקודה שאתה יודע מה אתה רוצה מעצמך? יש לך רצונות שאתה יכול לעמוד מול הרצונות ולהגיד, זה הרצונות שלי? זה בעצם מה שרבי נחמן רצה. לך לך, יכול להיות שלכן זה נמצא באשמתה, הנקודה הזאת, ולא נמצא בתורות של רבי נחמן, כדי להגיד לך שאי אפשר להיכנס לעבודת השם, אי אפשר להתחיל את כל התורות, אם אתה בעצם לא יושב עם עצמך ואומר מה אני רוצה. עכשיו, אותו הנקודה גם לגבי בן אדם פרטי וגם לגבי זוג, כן? זוג שהתחתן, לפעמים יש עיצוב דעת קהל, מגיעים כל מיני דודים, כל מיני דודות, כל מיני מהמשפחה פה, מהמשפחה שם, אבא פה, אבא שם, כן? האמא פה, האמא משם, כל אחד בעצם מחליט על הזוג. למה את שמה כיסוי ראש מלא? למה את לא שמה כיסוי ראש מלא? למה ככה? את זה אתם כן אוכלים, את זה לא. אז זאת אומרת, כל אחד מעצב אותם כמו שהוא רוצה. וכמו שבן אדם צריך לבנות את עצמו על ידי שהוא מתבודד, גם צריך להיות את הנקודה הזאת, בעצם שזוג אמור לבנות את עצמו על ידי בעצם שהוא נמצא לבד. הוא מקדיש לעצמו זמן להיות לבד. אז כמו שזה נכון וזה חשוב להיות בחברה ולהיות מעורב חברתית ולא להיות מנותק, נכון, זה מאוד חשוב שבן אדם יהיה מעורב חברתית. כמו כן, כמו שזה חשוב, גם חשוב שתהיה לבד, או שתהיה לבד, ותבני, או תבנה את עצמך לבד על ידי לדעת מה אתה רוצה, לפי סדר היום שיש לך, מה אתה החלטת ללמוד, איך אתה רוצה לנהל את החיים שלך, לא איך אחרים מנהלים אותך, זה נקרא להיות במחלת השפעת, מה זה מחלת השפעת? להיות מושפע, מה מלהיות מושפע? במזג האוויר, תלוי מהמזג האוויר בחוץ, וככה אני מתנהג, לא לפי מה שאני קובע, אני מאוד מאוד מושפע מבחוץ, ומאוד חשוב, כמו שלהיות בחברה, זה דבר מאוד מאוד חשוב, ככה גם מאוד מאוד חשוב שבן אדם יבנה את עצמו עם מי שהוא, כן? מי שהוא באמת, ככה בעצם הוא יבנה את עצמו. עכשיו, יש נקודה שנקראת רצו ושוב. מה זה רצו ושוב? רצו זה ניתוק מהמציאות, ושוב זה שאתה שב למציאות. וככה אנחנו בעצם צריכים להתנהג. מי שמכיר את הסיפור של רבי נחמן, מעשה בבעל תפילה, אז כתוב שמה שאיפה היה גר בעל תפילה? בעל תפילה היה גר מחוץ ליישוב, והיה נכנס ליישוב. הנקודה של רצו ושוב, זאת אומרת, הרצו זה בעצם שאני מתנתק מהמציאות, סוגר את עצמי כביכול בתוך עצמי, ושואל את עצמי מה אני רוצה, איזה נקודה יש לי, איזה נקודה אני רוצה להשפיע בחיים, מה הייתי רוצה להתעצם. ואחרי שבעצם יש את הרצון ואת הניתוק, עם אותה נקודה, אתה ניגש למציאות ואיתה בעצם אתה פועל. אתה פועל עם אותה נקודה שבעצם התעצמת איתה. עם אותה נקודה שבעצם התנתקת ממציאות, שאלת מה אתה רוצה, ועל ידי זה אתה חוזר למציאות עם אותה נקודה, ואתה משפיע במציאות עם אותה נקודה. אחד הנקודות שילדים, נוער שואל, מה רע בעצם בלעשן גרס? מה רע בכל הדברים האלה? מה? אוקיי, זה דבר שלוקח, נותן לך, איך אומרים, סטלה כזה, זה בן אדם שנותן לך קצת מצב רוח, למה לא לקחת את הדברים האלה? אחד הדברים שכל החומרים האלה, שלצערנו הרב, המון המון בני נוער משתמשים בזה, מה רע בעצם בנקודה הזאת? אחד הדברים שזה גורם, שבעצם בן אדם לא יהיה לו כוח להתנגד. אתה הופך להיות זומבי, אתה הופך להיות זורם, אין לך כוח להתנגד למציאות. זה אחד הדברים בעצם שכל סוגי הסמים האלה בעצם גורמים לבן אדם. אין לך אישיות. ויש נקודה של כאלה שכן רוצים להחדיר לישראל את הנקודה הזאת, שכן בני נוער ייקחו את הנקודה הזאת, את הדברים האלה, כדי שלא יהיה להם, אנחנו נוכל לשלוט בצורה כזאת, שאף אחד לא יהיה לו כוח להתנגד בעצם למה שקורה. כן, אף אחד לא יתנגד. וזה הנקודה שמאוד, הנוער במאוד שואל, מה זה שונה בעצם מאלכוהול? מה זה שונה מכל דבר? אז אתה שותה טיפה, זה, ויסקי, אתה שותה טיפה, אז גם אנחנו לוקחים קצת, מה קרה? הנקודה שבעצם זה הופך את הבן אדם לחסר, מה שנקרא, אין זהו, אין כוח, אני אין לי כוח להתנגד.
אתה רוצה לקחת ישראל, תיקח את ארץ ישראל, אתה רוצה לעשות ככה, תעשה ככה, כאילו אין לי כוח להתנגד, במילים אחרות כאילו אין לי דעה. הנקודה הזאת היא בעצם מאוד מאוד מפחידה, שבן אדם מרגיש שאין לו מעצמו כלום, אין לי כלום, אני שום דבר, אני לא שווה כלום. זה יכול להיות זמר, שבקיסריה מרים את היד ו4,000 איש קופצים, ואז כשהוא נמצא לבד, הוא מאוד מאוד בודד, כן, הוא מרגיש שהוא כלום, הוא ריקני, אין לו שום דבר. למה? כי אנחנו לא עובדים על הנקודה, מה אתה רוצה? אוקיי, מה אני רוצה? כשאתה אומר מה אני רוצה, מתחיל להתגלות מי אתה באמת. זה מה שאני רוצה, אז זה מי שאתה. אוקיי, זה מי שאתה, מה שאתה רוצה. ולאט לאט, כמו שאמרנו, שרצון זה אותיות צינור, מתחיל להיפתח ומתחיל להתגלות למציאות, הנקודה שלך. כי אם זה מה שאתה רוצה, מה שזה מה שאתה הפך להיות. וכשאתה מגיע לעולם, את זה מה שאתה משדר. וזה מה שהפך להיות בעצם במציאות. לכן, אומר כאן רבי נחמן, שאברהם עבד את השם רק על ידי שהיה לבד, ולא בעצם, כן, יחידי, לא הסתכל בכלל על העולם. הוא היה לבד, התבודד עם עצמו, כדי בעצם לשנות את המציאות. שמסופר על האריזל, שהאריזל היה לו בקתה בנילוס. כן, האריזל הרי הוציא את כל ספרי הקבלה, עד היום קשה לנו להבין את העומק שהאריזל בעצם גילה. האריזל נפטר, כמו רבי נחמן, לגיל 38, מאוד מאוד צעיר, נפטר האריזל, למרות שהוא גילה סודות כל כך עמוקים, שאף אחד לא חולק עליהם. זאת אומרת, במקום שהאריזל גילה את דעתו, השולחן ערוך לא חלק על רבי יוסף קארו, אפילו שרבי יוסף קארו בעצם כתב את השולחן ערוך, אבל הוא ידע, במקום שהאריזל גילה דעתו במפורש, ואמר ככה וככה צריך להיות, רבי יוסף קארו, השולחן ערוך התבטא לאריזל, עד כדי כך. והאריזל, כדי להוציא את הנקודה שלו, הוא התבודד בבקתה בנילוס 20 שנה. 20 שנה הוא היה לבד על הנילוס, בתוך בקתה, כן, הוא תהיה שם, אבל היה לבד. הבבא סאלי, הרבה צדיקים הצליחו לסגור את עצמם בחדר 10 שנים, 20 שנה לבד, והם מכניסים להם רק אוכל, וזהו. אף אחד לא יודע מה הם עושים שם, הם התבודדו. עכשיו, אם אנחנו נסגור את עצמנו בחדר יומיים, אנחנו נשתגע, כן? בן אדם יהיה משוגע. אנחנו לא בדרגות האלה. אבל כן, חצי שעה ביום, חייבים. שעה ביום, כן חייבים. ללכת לבד. ללכת לבד, או להיסגר באיזה חדר, לחשוב מה אני רוצה, איזה חיים הייתי רוצה. עזוב עכשיו שאתה מרגיש פער מאוד עצום, בין הרצוי למצוי, כמו שאומרים. זה מה שאני רוצה, אבל לא, זה לא הנקודה. עכשיו לא אכפת לי עם הרצוי, עם הרצוי שמה נמצא. אנחנו קודם, עם המצוי. אנחנו קודם מה שנקרא ברצוי. מה אתה רוצה? איך הפסוק אומר? פותח את ידיך ומסביע, את מי הקדוש ברוך הוא מסביע? לכל חי רצון. מי שהרצון של אותו בן אדם חי, לא רצון מת. כן, רצון שלו חי, הקדוש ברוך הוא מסביע אותו, הקדוש ברוך הוא גורם לו להגשים את המציאות, לעשות מרצוי מצוי. לכן הנקודה היא בעצם, שהיצר הרע יכול לקחת לבן אדם את הכל, חוץ ממה? חוץ מהרצון. כך אומר רבי נחמן, רצון תמיד אתה יכול לרצות, מה אכפת לך? אוקיי, התגשם, לא התגשם, תמיד אתה יכול לרצות. כן, הרצון הזה תמיד יכול להיות לבן אדם. אוקיי, בסדר, אז אני לא. אוקיי, אז לא הגעתי לשם, לפחות אני רוצה. זה גם אחד הנקודות שישאלו את הבן אדם, ציפית לישועה? מה זה ציפית? רצית או התייאשת גם מהרצון? אסור מהרצון בעצם להתייאש. כן, מהרצון אסור להתייאש. ורבי נחמן אומר שרצון בגימטריה זה שין ממוו. שמד זה שין ממדלן. ומשה זה שין ממאי. ומשה מעביר את האנשים משמד לרצון. הוא עומד באמצע. זאת אומרת, הוא מתחיל לתת לאנשים רצון. כשיש לך, מתחיל להיות לך רצון, אתה מתחיל לחיות. מה אתה חי? אתה חי את החיים שלך, מי שאתה בעצם באמת. לכן כל הצדיקים שאתם רואים פה, שאתם רואים מאחוריי, כל הצדיקים האלה, הם היו חייבים, ככה גם הרב קוק כותב, שככל שבן אדם הוא יותר קדוש, הוא צריך יותר לפרוש. כדי לבנות את מי שאתה, אתה צריך להיות יותר פרוש, אבל לא פרוש על מנת להתנתק. פרוש, כמו שאמרנו, רצו על מנת שוב, להתנתק, על מנת לחזור למציאות, אבל עם איזה נקודה אתה חוזר למציאות? עם מי שאתה. וזה אחד הנקודות שמאוד מאוד חשובות בציבור שלנו, זה הנקודה הזאת. שמה? שבן אדם בעצם לא מושפע בעצם חברתית, כי אם אתה דתי, אז אתה דתי. כן, יש מקומות אחרים שאתה מאוד מושפע חברתית, אתה חייב ללכת עם מדים מסוימים, עם גדים מסוימים, אתה חייב להתנהג בהתנהגות מסוימת, אתה חייב להיות ככה וככה וככה, כי אחרת לא יהיה ככה, ולא תקבל ככה, והילדים שלך לא יהיו ככה,
והילדים הגדולים לא יקבלו ככה, וכל מיני, ואתה מאוד מאוד מוכתב חברתית, אתה לא מי שאתה. ואנשים, חלק מרגישים עם זה טוב, כי רוב האנשים הם מובלים, כמו שאמרנו, שהרבה אנשים, רבי מאיר אמר שמתים מעין הרע, אז רוב האנשים גם מובלים חברתית, ומושפעים חברתית, והם מעדיפים את זה, להיות מושפעים חברתית, הם מעדיפים מה שנקרא להיבחר מאשר לבחור, הם לא בוחרים, הם מה שנקרא נבחרים על ידי אחרים. אומר רבי נחמן, ולא הסתכל כלל אברהם אבינו על בני העולם ששרים מאחריהם מונים אותו, ולא על אביו ושאר מונים. זאת אומרת, לפעמים זה לא רק מבחוץ, לפעמים המניעות זה מבית, כמו שאמרנו, המשפחה הקרובה לא נותנת לבן אדם, אוקיי? משפיעים על הבן אדם מאוד מאוד, מעצבים את הדעתו, ואז בן אדם אוכל את הלב, או הזוג אוכל את הלב, שמאוד מאוד משפיעים על עצמם, ולא מוכנים בעצם לבנות את עצמם, ולא מאפשרים להם לבנות את עצמם. אז מה הזוג הזה צריך לעשות? לפעמים, אם אתה מרגיש, או אם אתם מרגישים בתור זוג, שההשפעה של המשפחה היא מאוד מאוד חזקה עליכם, אז זה הזמן לקחת את הרגליים, ולגור במקום רחוק, ולכתוב על הדלת, סכנה כאן בונים. כן, כאן בונים, אנחנו עכשיו בונים את עצמנו. מה אנחנו רוצים, עם איזה אופי, עם איזה רצון וכו'. אחרי שתהיו בנויים חזקים, תחזרו חזרה למשפחה. כן, כל אחד בנקודה שלו, יש משפחות שמאוד מאוד מאפשרים ולא נדחפים לזוג לחיים. יש כאלה שמאוד נדחפים לזוג לחיים, כן, ויושבים להם כמו קרצייה פה על הזה ומשגים אותם, ולא נותנים להם לחיות. מי שמרגיש ככה, באמת, לצערנו הרב, אם המשפחה לא מבינה שהזוג הזה בעצם צריך לחיות, הזוג הזה צריך לקחת את הרגליים שלו, ולהיות במקום אחר, תקופה מסוימת, על מנת לחזור, כן? שלעשות ניתוק, על מנת לחזור. רצו, על מנת, מה שנקרא, על מנת שוב, להתנתק באמת כדי לבנות את עצמכם, על מנת בעצם לחזור. אז לכן, לפעמים גם זה משאר מונים. ידוע שרבי נתן מברסלב, אשתו התנגדה אליו מאוד מאוד על זה שהוא הולך לרבי נחמן. אשתו של רבי נתן. לא רק אשתו של רבי נחמן התנגדה, גם אבא של רבי נחמן התנגד אליו. גם אשתו וגם אבא שלו עשו לו את המוות על זה בעצם שהוא הולך לרבי נחמן והתנגדו מאוד. למרות שרבי נתן היה מאוד מאוד חזק. הלכה אשתו של רבי נתן לאבא שלה, שאבא שלה היה צדיק גם כן גדול. שרבי נחמן אמר לרבי נתן שיש לך חותן צדיק גדול, והלכה אליו וגם כן רצה שגם הוא יתנגד לרבי נתן, שגם הוא יפיל את הלחץ שלו על רבי נתן שלא ילך לרבי נחמן. ואז אבא שלה שאל אותה, מה קרה לרבי נתן מאז שהוא הגיע לרבי נחמן? אז היא אמרה לו, אם עד היום הוא למד תורה, אז מאז שהוא הגיע לרבי נחמן הוא לא מפסיק ללמוד תורה. אז אבא שלה שמע את זה ואמר, אם ככה, עם האף שלך, ככה הוא אמר לה, עם האף שלך את תחרשית האדמה, והוא ימשיך ללכת לרבי נתן, לרבי נחמן. הוא לא הסכים להתנגד כמו שהיא התנגדה ואבא של רבי נתן התנגד אליו. אבל ההתנגדות הזאת לפעמים בונה אותנו. וזה חלק מהעניין, זאת אומרת לפעמים יש 80 מבחוץ, לפעמים יש 80 מבית, רק כאילו הוא אחד בעולם, בן אדם צריך להסתכל כאילו אני אחד בעולם ואין אף אחד, וזהו אחד אברהם, היה אברהם, על כן אומר רבי נחמן, כן כל הרוצה לקנוס בעבודת השם, אם אתה רוצה לקנוס בעבודת השם, אי אפשר לו לקנוס, כי אם על ידי בחינה שיחשוב שאין בעולם, כי הוא לבדו יחידי בעולם, ולא יסתכל על שום אדם המונעו. ויש כאן משהו מדהים שבן אדם רוצה להיכנס לעבודת השם. משהו מאוד מדהים. לפעמים יש ילדים שהם בבני נוער, כן, נמצאים והולכים לכל מיני מסיבות, מועדונים, חוזרים בארבע בבוקר, לא יודע מתי הם חוזרים, מה הם לוקחים, מה הבנות, איפה הבנות הסתובבו, מה הם עשו עם עצמם. ההורים לא אכפת להם מכלום. כאילו לא מעניין אותם, בסדר. פתאום הילד החליט שהוא תופס את עצמו בידיים וחוזר בתשובה, ההורים נעמדים על הרגליים האחוריות שלהם. פתאום הם מתחילים להשתולל. מה קרה? הילד שלכם הסתובב במועדונים עד ארבע בבוקר, לקח כל מיני חומרים, הילדה שלכם הסתובבה במקומות השם ירחם, מה היא עשתה עם עצמה, מה זה? לא היה אכפת. פתאום הילד או הילדה הזאת מחליטים לחזור בתשובה, ההורים נעמדים על הרגליים האחרות, על גופתי. למה לא אמרתם את זה על גופתכם, שהבת שלכם חזרה בארבע בבוקר, שעשתה מה שעשתה וזה לא עניין? פתאום שמה, הכל בסדר. כי ככה זה, כשבעצם מגיעים לעבודת השם, בן אדם רוצה להיכנס לעבודת השם, אז פתאום יש מניעות. ואי אפשר בעצם לעבור אותם רבי נחמן עם אותו נער, אותה נערה, אותו בוגר יבוא ויגיד, אני מה שנקרא בונה את עצמי, אני יחידי בעולם. ולא עכשיו לבוא ולצאת בהורים בהתרסה, ולצאת בהם בכעסים, אלא לדעת אני בונה את עצמי ואני מאוד מכבד. אני מכבד אתכם,
אבל אני בונה את עצמי, כן? זה גם הפוך. היום מוכנים לקבל כל מיני יצורים, נכון? מוכנים לקבל, אנחנו יודעים, מכירים את זה בעולם, שמקבלים, צריך לקבל אותם. חוץ מי, אוקיי? שפתאום בן אדם נהיה כזה, או עבדת השם, פתאום פה, אופה, כאן לא מוכנים לקבל. וזה בעיה. לכן רבי נחמן אומר שאי אפשר לקנוס בעבודת השם, רק על ידי בעצם שהוא יחידי בעולם, ולא להסתכם על שום אדם שמונעו, כגון אביו ואמו, או חותנו ואשתו, וגוונה וכיוצא, או מניעות שיש משאר בני העולם המליגים, ומסיתים אותו ומנים אותו מעבודתו יתברך, וצריך שלא יחוש ויסתכל עליהם כלל, רק יהיה בבחינת אחד היה אברהם, כאילו הוא יחיד בעולם. רבי נחמן אומר, אי אפשר, אין דרך אחרת, אלא אם כן, זה מגיע מהנקודה הזאת, שבן אדם בונה את עצמו לבד על ידי שהוא יושב, ואז אתה אומר לעצמך, כמה אני רוצה ללמוד, אוקיי, יש הרבה אנשים שגם נסחפים אחרי העבודה שלהם, ועובדים שעות על גבי שעות, על מי אני רודף, אחרי מי אני רוצה, אוקיי, כמה אני רוצה, איך הייתי רוצה לראות את החיים שלי, אוקיי, ורבי נחמן אומר, שלפעמים בן אדם יכול לבלות את כל החיים שלו, לא על מותרות, רק להביא לחם הביתה, רק להשיג דירה לזה, רק זה, אומר, אוקיי, זה נכון, אבל מה עם עבודת השם? מה, אז גמרת את החיים שלך, תסתכל, גמרת את החיים שלך על מה? אוקיי, על אוכל ועבודה כדי להביא פרנסה הבית הזה, זה כל החיים שלנו, ככה הסתכמו. מה עם עבודת השם, מה עם לימוד תורה, מה עם כל הדברים האלה? אין. אז בן אדם צריך לשקול, מה אני באמת רוצה? ואיך אמרנו, הוא מסביע לכל חי רצון, אם הרצון שלך יהיה חי, גם הקדוש ברוך הוא יעזור לך. ואנחנו צריכים לזכור כלל, הכל בחיים זה סדר עדיפויות. בן אדם, שמה, אין לי זמן, אין לי פה. זה הכל סדר עדיפויות שיש לבן אדם בחיים. לפעמים בן אדם לא עלינו יושב שבעה, ופתאום בשבעה החיים נעצרים, אין עבודה, אין כלום, אין שום דבר. ובן אדם מבין שלפעמים צריך לעצור את החיים. אז גם אנחנו בעצם צריכים לעבוד, צריכים להיות בכל הדברים האלה, אבל איך אמרו, אתה לא יכול לעשות מזה עיקר, אתה לא יכול לרדוף אחרי עצמך, אתה לא יכול לרדוף כל הזמן אחרי החיים, כי למה? כי ככה החברה מזה, ואני צריך לעמוד בסטנדרטים החברתיים, ברמה החברתית הזאת, וכולם נוסעים לחול, אז אני חייב, ואני חייב להביא כסף וכולי, אתה צריך לדעת מה אתה באמת רוצה, כדי לדעת מה אתה באמת רוצה, אתה צריך להיות בעצם מה שנקרא לבד, להיות עם לבד על עצמך, כדי לבנות את עצמך. זה נקודה אחת. נקודה שנייה של אחד היה אברהם, זה להסתכל מהנקודה, שאף אחד לא יעשה את העבודה בשבילי. לפעמים יש לבן אדם הרגשה, בסדר, סמוך על סמוך, ככה יש איזה משפט של דתיים, סמוך על סמוך, בעזרת השם יהיה בסדר, כי אנחנו מכירים את זה, בעזרת השם יהיה בסדר, או שזה בעצם עצלנות, מכניס אותך לאיזה סוג של עצלנות, ואתה זורק את זה כאילו על אמונה, בעזרת השם יהיה בסדר, לא בטוח שיהיה בסדר, הרי כל חודש לא בסדר, אז למה אתה ממשיך עם בעזרת השם יהיה בסדר? כי אתה רוצה בעצם לצאת מנקודת האמונה לנקודת עצלנות, ואחד היה אברהם, ואומר, שמה, אף אחד לא יעשה בשבילי את העבודה. לפעמים רואים את זה, שבן אדם נמצא, דתי נמצא לבד בצבא, לפעמים בן אדם נמצא עם חבורה בצבא, כן, מחלקת בייניש. אז לפעמים יש אווירה טובה, יש מחלקת בייניש וכולי, כשאתה נמצא לבד זה מאוד קשה, אבל יש גם את הבחינה השנייה. כשאתה נמצא בחבורה, אתה אומר, מישהו ידאג לקשרות, מישהו ידאג לעירוב של שבת, מישהו ידאג לכל מיני דברים, אז זה נופל בין הכיסאות. כשאתה לפעמים יחידי בצבא, אתה אומר, שמה, אם אני לא ידאג לעצמי, אף אחד לא ידאג. אף אחד לא יעשה את העבודה בשבילי. כן, מישהו יעשה, כמו שאנחנו מכירים. כן, כולם, מישהו, כל מיני משפטים כאלה. אחד הנקודות זה שאני יודע, תשמע, אם אתה לא תדאג לעצמך, אף אחד לא ידאג לך. אחד היה אברהם. זה נקודה שבעצם אני לוקח אחריות על מה על החיים שלי. כי בן אדם יכול לבזבז את כל החיים שלו, שמישהו יעשה ויהיה בסדר, ולחיות לכל מיני אשליות, והצלנות, מהצלנות. מסופר פעם על בעל הסולם, בעל הסולם הרבי מאשלג, זה שכתב את הפירוש הסולם על הזוהר, מסופר שהוא היה מעביר שיעור בין מנחה לערבית, ויום אחד הסנדלר הגיע לפני, איזה שעה לפני, שאל אותו מה אתה עושה פה, אז הוא אמר לו נפשי חשקה בתורה, אז הוא אמר לו נפשך לא חשקה בתורה, נפשך התעצלה לעבוד עוד שעה, והחלטת לבוא לבית מדרש, אמר לו תחזור לעבודה ותבוא בזמן של השיעור, זאת אומרת לא תמיד שנפשנו חשקה בתורה, זה באמת נפשנו חשקה בתורה, יכול להיות נפשנו התעצלה מלעבוד, אז אנחנו עוזבים את העבודה ובאים ללמוד תורה. זה באמת שאלה אמיתית, שאתה לוקח אחריות על עצמך, או שלה יהיה בסדר וכולי, האם באמת זה יהיה בסדר, כי יש לך נקודת אמונה גדולה בקדוש ברוך הוא, או שאתה מתחבא מאחרי עצלות. יעקב אבינו ידע שהוא לבד שמה עם לבן, הוא בנה את עצמו, אכלני חורף
קרח ביום וחורף בלילה, ואת ידעת שנתי מאליו, מעיניי, כן? זאת אומרת, הוא לקח את עצמו בידיים. זה גם 1.1 היה אברהם. בן אדם צריך לדעת שהוא יחיד, אף אחד לא יעשה, לא המשפחה, לא אשתך, לא אף אחד יעשה בשבילך או בשבילך את העבודה. ברגע שאנחנו מסתכלים בצורה כזאת, אז אנחנו באים גם שכל אחד לוקח את האחריות בבית, כל אחד לוקח, לא, אשתי תעשה, הוא יעשה, יהיה בסדר, הוא יעשה, היא תעשה, הוא ייקח את האחריות על הילדים, היא תיקח. ברגע שאני מסתכל, אני יחיד, אין אף אחד, כן? אני אחד ואני בעצם עושה. כשבן אדם מגיע מנקודה כזאת, הוא הופך להיות משפיע. למה? כי אחרים רואים אותו וגם לוקחים אחריות. יש לנו כלל מאוד גדול. ברגע שאחד מהזוג עשה שינוי בתוכו כחוט השערה, זה מתבטא בשני בצורה מאוד גדולה. זאת אומרת, פיתחו לי פתח כחודו של מחט. לפעמים כשאנחנו בעצמנו עושים שינוי קטן, אנחנו יכולים לראות את זה בילדים, יכולים לראות את זה בבן זוג שלנו, משהו משתנה. אלא מה? אני לוקח אחריות ואני מסתכל, אז למה אתה לוקחת אחריות? זה לא הנקודה. הנקודה היא בעצם, אני לקחתי אחריות, אז אני מאמין בזה. אני מאמין שאני לוקח אחריות ואני יחידי בעולם ולא מעניין אותי. אוקיי, לא מעניין אותי מה קורה. וברגע שאני עושה את זה בצורה אמיתית, כמו שאמרנו, ברגע שבן אדם יודע מה הוא רוצה מעצמו, אז הוא מתחיל לכוון את המציאות. לא המציאות מכוונת אותו, הוא מכוון את המציאות. וכך אמרו חז"ל, איך יודעים אם דג הוא חי או דג הוא מת? דג מת, שוחה עם הזרם. דג חי, שוחה נגד הזרם. ומישהו אמר, ואם אתה סלע, אז אתה מכוון את הזרם. כן, לא רק שאתה מתנגד לזרם. זה הנקודה שבעצם בן אדם הופך להיות צלע, בן אדם הופך להיות עמוד ברזל. ככל שבן אדם מתבודד יותר, לוקח כל יום פרק זמן שאומר, עכשיו אני לבד, עכשיו אני בונה את עצמי, מה אני רוצה ומתעצם עם זה, ועם הנקודה הזאת, זה מתגלה במציאות וגם רואים את זה עליו. רואים עליו את הנקודה הזאת, ועל ידי זה בעצם הוא דואג להשפיע על המציאות, ולהשפיע על כל, גם עליו, גם על ביתו וכו'. וזה מה שבעצם אמר הקדוש ברוך הוא למשה לאברהם, אבינו, לך לך, לך למי שאתה. כדי ללכת למי שאתה, אמר, מה זה לך לך? כדי ללכת למי שאתה, אתה צריך לעזוב את מולדתך, כן, את בית אביך וכולי. אתה צריך לעזוב בעצם את הארץ שאתה גר בה, כדי לבנות את עצמך למי שאתה באמת. אנחנו יודעים שבן אדם שהוא פחדן, אנחנו קוראים לו שפן. שפן, למה קוראים לבן אדם פחדן שהיה שפן אחד יהיה פחדן? אז הרב קוק מסביר שהפסוק אומר, סלעים מחסל השפנים. השפן, מה זה סלעים מחסל? השפן לא בונה את הבית שלו. הוא נכנס לבית שכבר מוכן. כן, זה המחסה שלו. אם אנחנו רוצים לבנות את עצמנו, אנחנו חייבים לעזוב את ארצך, מולדתך או בית אביך, כדי לבנות את מי שאתה באמת. אתה כל הזמן מחובר לבית שלך, אתה מחכה את ההורים שלך, אתה מחכה את החברה, אז אתה לא אתה. כדי להיות אתה צריך לעזוב את זה, כדי ללכת לעצמך, ללכת לך, לך לך, אתה בעצם צריך, מה שנקרא להתנתק, ממולדתך ובית אביך, לא על מנת להתנתק כדי לראות כמה הם רעים, להתנתק על מנת לחזור, להתנתק על מנת לבנות את עצמך, במי שאתה באמת. שנזכה באמת שכל אחד יגיע, מה שנקרא, ילך אל עצמו, למי שהוא באמת. כל טוב ולהתראות.